לאחר התקנת הטלוויזיה, השכבתי אותה לישון, כיסיתי אותה בשמיכה. אני אעיר אותה ברגע שהמרפסת תהיה סגורה עם ויטרינה בצבע שקוף, כאשר נוציא החוצה למרפסת את הקורסה הצבעונית עבורינה ואת הקורסה שלי, ואז אני אוכל לעשן בשקט ולא להפריע לאף אחד, וגם לא לבל כשהיא באה אלינו שמפריע לה שיש עשן בסלון. אז אני אכבד את זה ואני אוכל לפתוח את הויטרינה כדי שהעשן יצא החוצה, וכמובן שכאשר יש רוח או גשם הויטרינה תהיה סגורה. את הטלוויזיה התקינו על מתקן מיוחד, לא הסטנדרטי, את הסטנדרטי השאירו לי במתנה, ובמתקן הזה אפשר לבצע זוויות שונות, כולל זווית נגד השתקפות. שיהיה לכם יום מקסים, תצפו בטלוויזיה, תראו לכם סרטים, יש המון סרטים בנטפליקס ובVOD חינם.